אבל עכשיו למשבר בבורסה בתל אביב, אחרי שאולץ לפרוש מתפקידו, מותח היום יושב ראש הבורסה סם ברונפלד ביקורת חריפה על הרשות לניירות ערך ועל העומד בראשה. לדבריו המנכ"לית אסתר לבנון והוא עצמו היו השעיר לעזאזל. הנה הדיווח של כתבנו לענייני כלכלה, יאיר ויינרב. יושב ראש הבורסה לשעבר סם ברונפלד, איפה טעית? מי אומר שטעיתי? אתה חף מטעויות? אני אדם נורמל, 90% בסדר, 5%, 10% טעויות, סביר. סם ברונפלד פרש לא מכבר מתפקידו לאחר שיושב ראש הרשות לניירות ערך שמואל האוזר הראה לו את הדלת. במכתב נוקב מתח האוזר ביקורת חריפה על הנהלת הבורסה, אסור להסתכל על המשבר מהצד ולומר שמדובר רק בעניין מחזורי שיחלוף מאליו, אסור לנו לומר כי זו נזלת. יושב ראש הרשות לניירות ערך שמואל האוזר מייחס לך שאננות, אפילו חוסר מקצועיות, הוא טוען שאתה פשוט לא מסוגל למצוא פתרונות מקצועיים יצירתיים כדי לפתור את הבעיות של הבורסה בתל אביב. אני גם לא שבע רצון מהתפקוד שלו. מאחורי האשמות ההדדיות בין הבורסה לרשות בולטת מציאות עגומה בשוק ההון הישראלי. בשלוש השנים האחרונות חלה ירידה דרמטית במספר ההנפקות בבורסה של תל אביב. ב-2010 גויסו כ-13 מיליארד שקלים, וב-2012 צנחו המספרים לכ-3 מיליארד שקלים בלבד. מי אחראי לכל זה? אני מציע שתשאל את דן פרופר ותשאל את גיל שוול, למה הם לא רוצים לבוא לבורסה בתל אביב? וזה לא בגלל הנהלת הבורסה, אתה אומר. רשמית, באחריות מלאה, אנחנו לא הבעיה. אנחנו השעיר לעזאזל, אנחנו לא הבעיה. לדעתו של יושב ראש הבורסה לשעבר, הגורמים להתייבשות הבורסה הם האביב הערבי והאטה במשק הישראלי. אבל מעבר לכל זה הוא אומר שהבעיה גם תמונה במי שאינם מבינים שהבורסה בתל אביב בעצם לא יכולה להגיע להישגים גדולים הרבה יותר. אז אולי הבורסה של תל אביב צריכה יושב ראש עם חזון קצת יותר גדול. מישהו שמאמין שתל אביב כן יכולה להפוך להיות מרכז פיננסי קצת יותר משמעותי משכונה. יש הבדל בין חזון ובין פנטזיה, בין חזון ובין הזיה. המחשבה שישראל תהיה מרכז פיננסי בינלאומי היא מחשבה הזויה. מחשבה הזויה.